אנחנו נמצאים כרגע בצומת מאוד חשובה בחיי משפחת פאבה וגם ולאופיר. מצד ימין אנחנו רואים את הבית, למטה קצת זה גן הילדים פשוש. לא, גן חוכית. גן חוכית, סליחה, גן חוכית זה הגן התחתון. פה בית הכנסת למעלה וחדר אוכל קצת יותר צפונה מפה. כלומר, בעצם זה הצומת המרכזית בחיים שאופיר גדל. זו הכניסה לבית, ופה שיחקנו, פה ישנו עם הילדים. הגינה הייתה גם לפה. היה לי עץ פה של דובדבן, אני רואה את הגזע שלו עוד פה, חתכו את הגזע, זה היה עץ דובדבן פה. אני זוכר שכשהוא נולד, הבאתי את גנסה באוטו, אני זוכר שלקחתי אותו פה בידיים, גנסה נתנה לי ליד כדי שיהיה לה קל ללכת, והבאתי אותו ככה לבית, הוא היה בגיל 3 ימים. אני זוכר את אופיר מגיע מהבית ספר, אופיר מגיע מיבנה. כן, אני זוכר הרבה תמונות, כשהוא עולה במדרגות, חמוד, קטן עם בלונדיני, עם עיניים כאלה גדולות. אנחנו נמצאים למה שהיה פעם גן חוכית. אני רואה גם את השלט פה, גן חוכית, אבל זה... אני זוכר ימי הולדת שעשו לו בגן. אני זוכר אפילו יום הולדת אחד סבתא שלו הגיעה, סבתא איילה הגיעה ליום הולדת. אני זוכר איזה יום הולדת אחד פה. אנחנו נמצאים ליד בית הכנסת, שאותנטי גם מה שהיה פעם, זה מה שהיום, לא השתנה פה כלום. בבית הכנסת היו לי הרבה שעות אופיר בתפילה, הרבה שעות במעריב. כל ערב במעריב היינו הולכים ביחד, אופיר ודורון היו הולכים איתי. שבתות, הרבה שעות איכות שישנו ודיברנו ככה, תוך כדי התפילה, הרבה זיכרונות פה. זה היה המקום שלי. דורון, אופיר, אני ישבתי ביניהם. אופיר ישב משמאלי. תמיד היה לי כיף איתו. לא השתולל יותר מדי. כמו ילד רגיל ונורמלי, הכל היה... כרגיל. אתה זוכר שבשלג פעם חיפשנו אותו בפורים? הוא היה תקוע, מסכן, הוא היה בן 3. הוא לא הצליח להוציא את הרגליים מהשלג, הוא היה תקוע. וחיפשנו אותו בכל הקיבוץ, בסוף מצאנו אותו. שם בירידה ליד הגן. אני זוכר החזרתי את אמא ואת אופיר מהבית חולים, הגענו הביתה, ועכשיו אני עוצר את האוטו, ופתאום אמא מגישה לי תינוק, תחזיק אותו. אני בחיים שלי לא החזקתי תינוק, אני זוכר עד היום איך הידיים שלי כמעט רעדו להחזיק תינוק ככה. זה הזיכרון הראשון. אין לי זיכרון יכול... מה הזיכרון שלך? אמא שלי הופיעה. היא לא קיבלה הודעה שאני צריכה ללדת. אמרת לה, אמא, מאיפה את יודעת? אז היא עשתה לי ככה. כאב לה. ואז אבי אומר לה, תגידי לבת שלך שהיא צריכה לנסוע ללדת. אז היא שאלה אותי מה קורה, אז היא אמרת, ודאי. ואז היא נסעה איתנו. ישבה בחוץ בשערי צדק, והיא חיכתה עם אבי בחוץ, עד שיצאו ויגידו לה שנולד לנכד. שמו אותו עליי, ואני ממש הזדעזעתי, לא הבנתי מה שמים לי עליי. אני חשבתי שהוא לבקן,
כי היה לו שיער בלונדיני לבן, אבל פתאום הוא עושה אפצ'י, ואז ראיתי עיניים כחולות, אמרתי הוא לא לבקן. לא מעניין, מה אתה כן זוכר? יש הרבה דברים. תגיד. אני זוכר הרבה פעמים, אני תמיד ירד בכפר הציון שהיינו, שהיה צריך להוציא את עדי מהגן. שהיה צריך להוציא אותה שם, אז כל פעם אני הלכתי, הוצאתי, כל פעם יש שם לוח כזה להזמין תמונות, זה לא כמו היום. שהיה שם, זה... וכל פעם אני הלכתי, ראיתי תמונה של עדי, רשמתי, עם בגדים, בלי בגדים. זה מסביר הרבה דברים, דורון. וכל פעם אני הלכתי, וכל פעם אני הזמנתי את זה, ואז הגיעו להם תמונות. עלה להם כסף והגיע להם תמונות, גם שעד היום יש את התמונות האלה. אוקיי, אבל איך... ואופיר קומן ירד עליי, אז זה מה אתה מביא כל מיני תמונות של עדי, שכאילו בלי בגדים גם. כן, לא, אז 7-8. אז בחדר ביחד היה לנו כזה, כמו כזה פינה, מיטת קומותיים, אבל פינתית כזאת. נכון. אני ישנתי בלמטה, ואופיר ישן למעלה, אפשר שאני זוכר שמה. וכאילו, וטל הייתה, הוצאנו את המיטה כל פעם שמה. הוציאו את המיטה שמה. כפר הציון נורא קלאס. ליצן. ותמיד קפצו ממיטה למיטה כמה שאפשר, אבל זה גובה כזה סביר, זה לא גובה 90 שמסוכן. סנטימטר. 90 סנטימטר, זה לא גובה שבגילים כאלה זה מסוכן לנו. אתה עושה סלטות, אתה עושה גלגולים. וחוץ... אופיר ידע לעשות טוב סלטות. לא כיסח אותך על בסיס קבוע. לא. הוא רק כן הודיע לו, דורון תזכור, אני נאמבר 1 ואתה נאמבר 2. זה שאופיר הודיע לנו דברים, כן. זה היה... מה הוא הודיע לך? שאסור לי להיות חברה של טלי ניומן. למה? זה לא מצא חן בעיניו. נראה לי שיש פער מאוד גדול בין איך שהיה לדורון וטל אשר אליי. כן. לא, את היית למה? לא הייתה בובי שלו. היא הייתה מפונקת. אני הוא לא... עד היום. ככה? ממש. כשהוא היה חוזר מיבנה או מהצבא, הוא תמיד היה מביא לידי משהו. רק לידי. מטבעות שוקולד, אני חושבת. כן. נו, למה? ספרי, מה? בכל רגילה היינו הולכים, הוא היה לוקח אותי נגיד חצי מהרגילה, היינו עושים משהו וחצי רגילה עם חברים. ככה? כן, לטיולים, לתל למה? אביב וסבתא. מה הקטע? צריך הכל בסדר. לא, בסדר. הוא לא פחד גם להגיד את הדעה. גם לא לנו. בדיוק, גם לא לכם, לאף אחד. לאף אחד. גם והוא לא ידע לנו, להיות לא מאוד זה. סוחף. מלא כריזמה, כאילו עם המון ביטחון של... פשוט עושים את זה. לכן גם הרבה מהמשחקים אני זוכרת. אני חושבת שהוא היה מנהיג את זה. אופיר התחיל להתייחס רק מגיל מסוים. עכשיו, בגיל מסוים, עד אז זה לא... חוץ מהדי אולי. היא לא זוכרת פשוט, כי הייתה קטנה. יותר. הם שיחקו כמויות ביחד. הם שיחקו בבית בשבת והכל כמויות. לא, זה שיחקנו כולנו ביחד הרבה. בסדר. כן. בשבת בצהריים רייס והכל. וזה אני זוכרת. כאילו, אני יודעת, לא זוכרת. אני לא זוכרת, אבל רגע, הוא שיחק איתי רייס, הוא שיחק איתי במחשב שם, הם שיחקו ביחד, לא, זה היה עם עדי. לא, זה אצלנו בחדר. פאקמן. המחשב היה אצלנו. נכון, בחדר, לכן שיחקתם ביחד. גם. אז לי אין סרטים, יש לי תמונות. לא, שוב, כי זה תמונות, זה כאילו, יש לי פלשבקים, אין לי... את הבית של הסבתא, את זוכרת? כן. אני גם זוכרת את החדר שלנו באפרת. אבל תמונה, אני לא זוכרת... באפרת לא, בכפר הציון. לא, באפרת, אני זוכרת באפרת. אופיר היה גבוה. יש לי בראש עם שיער עד לפה, אז זה לא בצבא, זה לפני. כאילו בתמונה זה עם שיער עד לפה. זה לפני גיוס. לא, ההורים שלי הם לא היו אנשים של מגע. אין לי טוף, אין זה. אמא שלי הייתה אומרת עצר לנכד. אבל אבא שלי תפס את אופיר. רגל את היד. לא עזב את היד, ואז אופיר אומר לו, סבא, אתה שם לב שאתה מחזיק הרבה זמן את היד שלי? אבא שלי נבהל. מה זה נבהל? ככה, לא קפץ. אתה זוכר את התמונה הזאת? וואי, איך וואי. היה עם אמא שלך? לא היה משהו מיוחד, אני זוכר שהוא היה פעם בחופש אצל אמא שלי, והחזרנו אותו, נכון. הוא בכה שם, הוא רוצה לחזור הביתה. הוא היה אחד, קטן, אבל הוא היה הרבה חופשות אחר כך שם. כן, כן, הוא כן. היה הרבה שנים, הרבה מילה שם בתל הוא אביב. בכה, נאלצנו מקום טוב, על יד הים, נכון תל אביב? צמוד להם. להחזיר אותו, הוא אהב לבוא לתל אביב. הוא אהב לבלות, זה כן. כן. אהב מאוד לבלות. הוא כל החופש הזה אולי היה יושב פה ומבזבז את הזמן. חיים הוא בטוח. היה מארגן טיולים עם החבר'ה שלו מיבנה.
צופית... זה הגרעין, עוד יבואו עוד כמה שחברים של אופיר. אופיר היה פה. לא, בי"ב אני הייתי פה. לא, היית מול הדלת. פה ישן יאיר, פה ישן אופיר, פה ישנתי אני. אני הייתי פה, לא פה. מי זה אופיר? אלוהים ישמור. לא בטוח, שמותר לך לראות איזה... מה רואים פה? אוי ואבוי. גם האחורה שלו זה אופיר. נכון זה אופיר? היא לא מזהה את החלק הזה. יש 6 חדרים כאלה ועוד 2. אני יורד במדרגות וכאילו מרגיש לי הכי רגיל. יורד במדרגות, תרד רגע במדרגות. איך אני יודע שזה היה אופיר? אתה רואה? זה אותו משהו... זה אופיר. החיתול שהוא לבש על הטוסיק זה זה. זה התמונות של המקשה. בבקשה. תראי, זה אני. זאת המקשה. זה אירוע שהיום אפשר כבר להתחיל לדבר עליו. נתקע באמצע. אבל היו 3 חבר'ה, ואופיר, עכשיו מתברר, כן? והם, היינו גונבים את אופנועים, אתה יודע, טוסטוסים פה בקיבוץ. היה מנהג, שכל יום חמישי, ביום שישי מתפזרים הביתה, נכון? מהפנימיה. כל יום חמישי נוסעים לאשדוד, למאפייה, קונים פיתות חומוס, ובאים לפה חזרה לפנימיה וחוגגים עד אור הבוקר. וכל פעם היית צריך לגנוב טוסטוס, לנסוע, נוסעים על השדות, אז עוד היה אפשר, לא היו כבישים ככה וזה. ואחד מהאירועים האלה הסתיים לא טוב. מה קרה? נסעו החבר'ה, 4 הבנדיטים, נסעו, טוסטוס אחד נתקע בדרך, ואז הם עלו אחד על השני, נסעו עד לאשדוד, קנו את הפיתות והחומוס. בדרך חזרה, בעיכול של בית הקברות, מול בית הקברות, הם רואים את השומר של יבנה מגיע מולם, מה עושים? זרקו את האופנועים, רצו לפנימיה. מה נשאר בסלסילות של האופנועים? כל הלחמניות והפיתות. מה עשה השומר של יבנה? לא תפס אותו. לקח את הפיתות, הביא בחדר אוכל, שהיה להם לאכול בארוחת בוקר פיתות. בינתיים, אחרי שהוא נעלם, החזרנו את הטוסטוסים, קראו לחבר'ה. החזרנו בשקט הטוסטוסים ליד הבתים, והלכנו לישון. בבוקר היה כמובן חקירה רצינית. זומנו לשיחה ביבנה. אבל הוא סיפר שנתקעו בלי דלק. אחד נתקע. זהו, נתקע בלי דלק, וכל הדרך הם סחבו את הטוסטוס הזה. נכון. והביאו את זה ליבנה, ובאמצע הלילה באו והעירו אותם, ואמרו, אנחנו יודעים שזה אתם. הלכו נכנסו למיטות. הם העיפו אותם מיבנה, ואנחנו חזרנו לשם איתם. אני זוכרת, הם קיבלו עונש ולולו גם. אני זוכר עוד פעם שנקראנו ליבנה. אופיר ירד עם האוטו שלה, לקח חבר'ה לים. אתם זוכרים את זה? זה סטנדרט. הוא לקח, היה פיאט ירוק או משהו כזה. הוא תמיד לקח את שלי. לקח את הפיאט וזה הגיע לפה, ככה עם המגבות על החלונות וזה פה, זה, קראו לנו לדגל לפה. פתח את כל זה והתחלתי לבור בראש כאילו מה אני זוכרת ורעיונות. אז מה שזכרתי אני אשחזר לכם. אנחנו יורדים כאילו, זה היה קורת בנות. וכאילו אנחנו יורדים פה, לא משנה איזה שעה, מה קורה יורדים. החדר הראשון זה של אופיר, ותמיד הוא היה פה. לכל הרפתקה, לכל בלגן, לכל זה, תמיד הוא היה פה. ועכשיו גם דיברתי עם צופית בטלפון בדרך פה שהיא לא יכלה להגיע. והיא אמרה, וואו, בדיוק על זה חשבתי, כאילו... אני לא זוכרת משהו ספציפי, אבל אני זוכרת שתמיד הוא היה פה, ותמיד היה נכון להרפתקאות, דברים משחקים, דיבורים וכאלה. וממש כזה, הזיכרון הזה שלו מול המדרגות שלו. לא זכרתי שהחדר שלנו היה איזה מוקד בנות. לא מוקד בנות. לא אמרתי מוקד בנות, אמרתי שהוא היה פה, ויצא לו החוצה. זה שם אותו פה. כן. כאילו, לא, זה היה כזה חדר של... חוץ שאופיר הוא היה הרוח החיה בחדר. וזה ביום הראשון. תקשיבו, אבל כל... ביום שאחרי, או שבוע אחרי, כבר כל הניצבים לא היו פה בכלל, רק אחד המשיך לעבוד. אז אני אסביר לכם למה זה, כי הוא ילד שגדל בהר, ובהר לא היה גדש. כשהוא הגיע לעין צורים, והגיע אבל הוא היה בחצי שנה בעין צורים. לאדמה שאפשר להביא טרקטור גדול, אצלנו אי אפשר היה להביא טרקטור גדול. אז היה סיפור מאוד נחמד, ואנחנו נסענו, לדעתי איזה חודש וחצי לפני הגיוס בערך, ערן, אני ואופיר לסיני,
זה התחיל בכלל בקטעים האלה שעוד היה צריך אישורי יציאה מהארץ, אני לא יודע אם פעם, היום אין את זה בטח לחיילים. שאני שכחתי את שלי, איך שהגענו, עלינו על האוטובוס, אופיר לדעתי הגיע איכשהו, אני עליתי בדרך, גיליתי שאין לי את האישור, ואז אופיר עשה מזה צחוק שלם, וכשהגענו לאילת, אז היה צריך להעביר לי את האישור איכשהו, מצאנו, אבא שלי העביר למישהו באוטובוס, הוא צילם אותי, עומד עם איזה פתק כזה שאת השם שלי, ואז גברת אורח, אני לא יודע, מי שנסע שם באוטובוס הביאה לי את הפתק, הוא עשה מזה צחוק שלם. אחר כך נסענו לסיני לטיול בהר הגבוה, זה מאזור מקסים. אופיר היה בכושר שיא, אני זוכר, לקחנו, אני, אופיר, הוא ועוד איזה בדואי, הלכנו לטיול. הבדואי היה ככה מקדימה עם הגמל, ואופיר כמובן נקף אותו. רץ מאוד מהר, הבדואי לא הבין איך הוא עובר אותו. זה היה חתיכת טיפוס להר מאוד גבוה. אז הוא היה בכושר שיא, אני זוכר, וכשירדנו מההר היה שם איזשהו מעיין קטן כזה של מים, והיינו רק אנחנו בטבע, זה היה מקסים, ואמרנו, לא הבאנו בגדיה, אמרנו יאללה בוא ניכנס למעיין הקטן הזה, וניכנס לרומים, כי לא היה לנו בגדיה, חבל להרטיב את הבגדים, ואין שם אף אחד. אני והוא נכנסנו לדעתי, ערן היה קצת בצד יותר, ואז לקחנו איתנו את הפאוצ'ים, כדי שהיה שם את כל הכסף שלא יגנבו לנו. איך שאנחנו בתוך המים, פתאום הגיעו חבורה של גרמניות. וואו, אז למה לשים פאוץ'? מים לגמרי צלולים. ואז מה שקרה, אנחנו פשוט שמנו מהר מאוד את הפאוצ'ים עלינו, נסענו ככה, ערן... אתה יושב בחדר שלך עכשיו, אתה קולט? בחדר שלך? כן. יוקן היה הכיר. כן. עכשיו אופיר, מה שהיה כיף הוא באמת תמיד היה לו מצב רוח, הוא תמיד היה עם מצב רוח חיובי ושמח, וזה לדעתי הרים לנו תמיד ככה, כאילו, וכל האווירה בסביבו, זה היה באמת אווירה חיובית כזאת. לא היה אפשר לשבת איתו, תמיד יש פעילות, מארגנים מסיבה, עושים מקשת אבטיחים, תמיד צריך לעשות משהו, תמיד פעילות, הוא היה הכוח המניע ככה מאחורי ה... אני יכולה להגיד שאני מכירה את אופיר בגיל... 0? אני הייתי בחודשה. עם הגוש מכפר ציון. אני גדלתי עם אופיר בקיבוץ. ואז הוא מתמיד, אנחנו עובדים בחברת ילדים, בית ילדים והכל. ואני מסתכלת על זה עכשיו, אני יכולה להגיד שהוא נורא החזיק מכל אחד מהחברים שלו. לא סתם אני חושבת שיש לו כבר כמה חברים, כי כאילו היה לו מין קטע כזה שידעת, לפחות אני הרגשתי שהוא מחזיק ממני. נכון. הוא מעריך ויודע, אני בטוחה ש... זה בדיוק מה שאני אומר, זה בגלל שהייתה לו את היכולת לתקשר עם אנשים, גם עם החנונים וגם עם הטרקטוריסטים וגם עם הטראבל מייקרים וגם עם ה... רגילים. עם הרגילים. וגם עם אלה שרוצים לישון ושיעזבו אותם בשקט. חדש. חשבתי שהוא קרצייה. אמיתי לא אהבתי אותו, בהתחלה אמרתי, נו זה פקד זה עכשיו, נו יאללה קדימה, רעל. כן, אמרתי, מה עכשיו משחק לי אותה עכשיו, חופר לי, משחק לי אותה מוטיבציה וזה. כשהבנתי שזה אמיתי. כשהבנתי שזה משהו אמיתי, שהוא לא מבלף, הוא אמיתי כזה, הוא אחד שבאמת עם רעל, רבק, זה קשקש, בהתחלה אמרתי, וואי, איזה אוכל ראש זה... יאללה, לנקות, לעשות, לסדר, כדי עושה ככה עם הידיים, זוכרים? בדיוק והוא מלא באנרגיה. זה הרגעים אחרי זה התאהבתי בו, היינו חברים הכי טובים, באמת. הייתם באותו אוהל. היה לנו ארונית משותפת, היינו מיטה תמיד ליד מיטה. חבר אמיתי, שזה לא שגרתי. זה גם היה לי כל כך מוזר בהתחלה, כמו שאמרתי מקודם, חשבתי שזה פייק. ראיתי שזה מחזיק זמן. כאילו, זה לא זיוף, זה מחזיק, זה אמיתי. היה גם אחלה גבר, תמיד איפה שהיה צריך, לעזור, ברגעים הקשים, דחף, עזר. אתה רואה בן אדם אמיתי בסוף, שזה האופי שלו. הוא דוחף קדימה, שהוא פיידנט כזה, שהוא רוצה שהכל יהיה מסודר, שהוא אמיתי בכל הדברים שהוא אומר והוא דוחף, וזהו, הוא לא משחק אותו. לא, רק איזה חדור מטרה. כן. היה לו מטרה, דוחף את כולם, הגיע הראשון. אכפת לו מעצמו, אכפת לו אבל בעיקר גם מהאחרים. אני בערך ההגבלה שהייתה לי איתו זה זה גם היה השלב שהוא עזב אותנו, שהוא היה בקורס חובשים. אז הוא היה מתקשר אליי כשהיינו יוצאים הביתה ושואל אותי כשהוא בקורס, כי גם אני החובש הראשון שיצא, הוא שאל אותי, התייעץ איתי
כל מיני מקצועות, פרמולוגיה, שת"דים וכו' וזה. לא, בכלל. אדם שהוא חזק, שהוא עם נפש חזקה, שהוא דוחף קדימה, שהוא מרכז את כולם, שהוא נותן באמת בכל היכולות שלו לצוות. אני כן זוכר שהוא עקף אותי ב-2000, זה אני זוכר בוודאות, הוא עשה 6.50, הוא עשה 6.45, אני עשיתי 6.50. וואלה, עקפת אותי. עקפת אותך. אני הכרתי את אופיר בכלל בגיבוש סיירת מטכ"ל. וואלה. מהפעם הראשונה שראיתי, לא הכרתי אותו, אבל היה לי חבר מהמכינה בקשת מסיירת מטכ"ל, אייל זמורה, והוא הכיר אותו. עכשיו, אייל זמורה, זה היה גיבוש שלישי שלו כבר, אז אופיר כבר על ההתחלה קצת הסתלבט עליו שהוא עושה כבר גיבוש שלישי. איך? מה, גיבוש שלישי? הוא היה גיבוש אחד שהוא נפצע, גיבוש אחד שהוא עשה בי"ב, ואחר כך במכינה נתנו לו עוד הזדמנות. אז סיימנו את הגיבוש, זמורה לא עבר את הגיבוש, אז אופיר אומר לו, לא נורא, תבוא לרביעי. תבוא לרביעי. אולי ברביעי. מתאים לו. אז הוא היה ישיר מאוד, אופיר, כל הזמן. זה בהחלט נכון. אומר את מה שיש לו על הלב. לפעמים זה גם היה קצת חוסר טקט, אבל להיות שהיינו כולנו צעירים וכולנו באותו צוות, אז זה עבר בצורה טובה. אין ספק האנרגיות שהיו לו, שלכולם נגמר, אני חושב שזה היה הדבר הכי... היינו חוזרים משבוע, ביום חמישי, מסיימים את השבוע, מתחיל המסדר צוות הבלתי אפשרי הזה, כולם גמורים, אופיר גם באיזשהו שלב עשית אותו סמל צוות, יאללה, קדימה, צריך לסיים, המכונה, לא היה ברירה, אחרת הייתם נרדמים כל הלילה, ואני לא הייתי יוצא הביתה. והיה לו את התנועה הזאת כל הזמן. אתה אומר, מאיפה יש לו את הכוח, כאילו, אתה... זה היה הוא, ביג טיים. בחמישי בלילה הייתם מוברחים עם המסדרים האינסופיים האלה, צדק ישנים, והיחיד שאיכשהו היה מצליח להזיז אתכם זה היה אופיר. אופיר היה... הוא היה מאיר אתכם אחד נראה לי, ומציק לכם כל הלילה עד שהמסדר הזה היה מוכן. אחרת נראה לי לא היינו יוצאים אף פעם הביתה. הוא גם היה תמיד מחלק. מה נשאר לך לעשות? לך תעזור לו. זה לא היה נגמר. זה היה... אני אגיד לך מה אני מוקיר לו. זה משהו שאני זוכר אותו מוקיר לו, את ההשקעה שלו ואת האמת שלו, וזה שהוא מגיע לעזור לך, הוא בא לעזור לחבר. ואני באופן אישי היה את האירוע הזה, האירוע שהייתי צריך עזרה של חבר, והוא הגיע. הוא אמר לי גם כן, שהוא לא היה מגיע לכל אחד. הוא לא היה מגיע וזה, והוא הגיע כי זה האמת שלו, וכן הוא רוצה להגיד את הדברים שלו בראייה שלו, בפרספקטיבה. פשוט על אירוע, לאי הסכמות, או איזה רצון של המפקץ באותה עת, אולי הוא רוצה ממני להדיח אותי, והיה צריך בעצם, הייתה התנגדות של הצוות. באמת כולם באו לעזרה, אבל הוא בא, והוא היה דומיננטי בצוות, והוא הגיע, הוא היה בקורס חופשים, הוא הגיע לתת את החוות הזאת, זה היה חשוב לו כל כך, ועם האמת שלו, והוא לא ויתר על זה, והוא הגיע ליחידה באמצע קורס, ובא להגיד את הדברים שלו למפקץ ולמ"פ. הוא בא, אני ידעתי, דוד הבין את זה, נפל לו אסים בסוף, כי הוא הגיע, הוא לא היה חייב בכלל, הוא בכלל היה בתוך הסרט שלו. והיה חשוב לו לבוא לפה, ליחידה, ולדבר, ולתת את כל המשנה שלו. ואותי זה חיזק, כי אמרתי, אולי משהו לא בסדר איתי. אולי באמת כאילו אני רואה משהו לא... אולי בוא נגיד עם הספק כזה. אולי משהו איתי. וזה דבר שאני מעריך אותו וזוכר אותו ואני מכיר אותו כל חיי. ואופיר בא במיוחד להיות איתכם בשיחת צוות, ואחר כך להיות בשיחה עם ינון כדי לשכנע שאסור להדיח אותך. הוא בא במיוחד מהקורס חופשי. זה הפעם האחרונה שאני ראיתי את אופיר. אני זוכר את זה מאוד. אבל זה בדיוק הראייה האמיתית, והוא ראה שאני הכי טוב בצוות. אם אני לא הייתי טוב, אולי הם משאיר אותי. אכפתיות אינסופית. אפרופו הרבקיסטיות. ישירות גם. אתה לא פוגש הרבה אנשים טובים במהלך החיים. מעט מאוד. וגם ברמה הצוותית, במערכת האינטימית היינו החברים הכי טובים. זהו, מגעגע. היה לו מין כזה, זה כוח שהיה מאחד את כולנו ולא מוותר. מאוד אהבתי אותו, רק כזה, הוא היה שונה בנוף. בא כאילו, הגיע כבר חייל מהיום הראשון. מכיר כבר את השפה הצה"לית, מכיר את כל השטיקים, כולם שפוכים, כולם גמורים, הוא עדיין ברעל. אבל היו המון רגעים כאלה, זה אינסופי, רגעים של עייפות בימי חמישי בלילה.
מסיימים שבוע קשה, לא משנה איזה שבוע, הוא קשה. הוא שבוע ניווט, או שבוע הסוואה, או שבוע תצפיות, או לא משנה איזה שבוע. רגעים שבהם צריך למצוא כוחות במקום שכבר באמת נגמר. ואני זוכר את אופיר היה בתקופה הזו, דוד, מפקד הצוות בחוכמה, בחר בו להיות סמל הצוות. ואלה הרגעים שבו היה מדרבן אותנו, מעודד אותנו, רואה אותך רגע עייף או רדום, שם לך יד על הכתף, אומר לך יאללה, ממשיכים. ואלה היו הרגעים החזקים והטובים של אופיר. הם קראו לו המנוע של הצוות, והוא היה פושר פשוט. הוא היה פושר אינסופי, כאילו שום דבר לא היה עוצר אותו. דרך אגב, וגם עוצמה פיזית מאוד משמעותית, זה אף אחד לא מדבר על זה, אבל יש כל מיני סיפורים של מסע קומטה שהבן אדם הולך עם פעם ראשונה את המסע קומטה, יש עוד סיפורים, מסע ניווט שהבן אדם נרטב עד שד עצמותיו, ואני אומר לו תתקפל, והוא אומר לי לא, נמשך את הניווט עד הסוף. זה כבר 30 שנה, זה עצוב, והמילה מתגעגע היא כבר, זה יותר מדי שנים אפילו בשביל להגיד את המילה מתגעגע, אבל יותר חבל לי שאני לא יכול לראות את אופיר עם ילדיו עם חייו, כמו שאני רואה את השאר פה. זה היה מאוד מעניין לראות את אופיר, הוא איש מיוחד. הוא ידע לדבר, הוא ידע לקרוא אנשים ולהבין מי הם ולהתייחס בהתאם. אז גם עם מבוגרים הוא ידע איך לשבת ולדבר איתם, ועם החבר'ה הוא היה בן אדם, ועם המשפחה הוא היה... כאילו הוא ידע לכוון את עצמו שיהיה בטוב. הוא לא היה מוחצן, הוא לא היה צריך להיות. הוא לא היה מוחצן כי הוא לא היה צריך להיות. לא, אבל היה לו מספיק ביטחון מאוד מאוד טבעי, שהוא לא היה צריך להוציא את זה החוצה. כאילו, אם אני יכולה לחשוב, זה היה שהיה לו מאוד נוח בקליפה שלו. זאת אומרת, מאוד טבעי לו. זה משהו שאני כן בתחושה זוכרת. שהוא מי שהוא. פשוט ככה. הוא היה כל כך מגוון שקשה לדעת. אתה חושב שהיה קיבוצניק? לא, אין מצב בעולם. זה אפשר להגיד, אין מצב. הוא אהב את הפלחה, אבל הוא לא היה קיבוצניק. רופא במרכז. רגע, זה בגלל שאתם לא רוצים להיות קיבוצניקים, אתה חושבים שהוא לא היה קיבוצניק. אי אפשר לדעת, אבל אתה רואה, אי אפשר לדעת, כמו שהוא היה ילד, הוא עם המחשבים, הוא תוך שנייה ידע להסתדר, אז אי אפשר לדעת, הוא היה גם אהב את המחשבים, גם אהב את החקלאות, גם לטייל הכל, אי אפשר לדעת מה הוא היה. אני זוכר את אופיר, הוא היה בלידה, בקורס חופשי, וזה כל כך ריגש אותו הלידה. את זוכרת כמה הוא דיבר? אופיר לא היה דברן גדול, אבל אחרי הלידה הזאת הוא התקשר הביתה, והוא היה כל כך נרגש ונרעש, הוא סיפר מה הוא ראה. אז אמרתי לו, מה, נתנו לכם להיכנס לחדר לידה? חיילים, מה? הוא אמר, כן. זה היה ניתוח קיסרי, מה? ויצא תינוק. אולי היה בחדר, זה היה כנראה... לא, היה בחדר. מה את אומרת? איפה הוא היה? לא יודעת. לא... היה לו ראש, והיה לו תמיד, והיה לו כיוון של רפואה, אז אני מסכימה איתה, גם אני חשבתי. משהו שיכול להיות של הנדסה, אני לא יודעת. אולי וטרינריה אפילו, כן. אני חושבת שזה פעם ראשונה מזה עוד מעט 30 שנה, שבכלל אנחנו כמשפחה מדברים על זה, כי ככה אני לא זוכרת. לא דיברנו על השכול. שלא דיברנו על השכול מעולם. מדברים על אופיר בהקשרים טובים, חיוביים, סיפורים. לא דיברנו. דיברנו על אופיר. בשבעה הייתה החלטה שלנו שאנחנו את השכול משאירים בכרית, במיטה. לא יוצר אותו. יחסי, כן. לי בתמונות ככה, יש לי זה תמונות שיש לי, ולא עם צו פיצוץ של צבא. זה הגבר שלי. אני יכולה להגיד לי תמונת הסיפור. הוא היה יורד במדרגות, מדים וקומטה אדומה. ועם הנשק עוד הולך למקרר. ומבסוט כזה, בא בביטחון כזה הביתה, אין איזה... הוא אהב לבוא הביתה. הוא אהב לבוא הביתה, כן. ולכן הוא לא נסע כמעט לשבתות. אופיר הוביל אותו החיוך, הוא נכנס עם חיוך, הוא היה עם חיוך. היה נכנס הביתה מהצבא, אתה רואה אותו עם חיוך. כמו שמוטי אומר, עם חיוך מבויש כזה קצת. ככה זה, עם חיוך. ואני זוכר את התמונה הזאת שלו, שאני עוצם את העיניים, אני זוכר אותו שוכב על הספה. ומה אמרת? מה אמרת? שראית את זה? גבר. כן.
זה כמו תשים לבן אדם תרמיל 40 קילו על הגב, ועם זה הוא חי. המשל הזה של האבנים תמיד, למה אני אומר את המשל הזה? כי תמיד אני מדבר על ה-40 קילו שהיה הולך איתם בניווטים בלילה, הם היו הולכים עם תרמיל 40 קילו ועם זה היו עושים ניווטים. אז תמיד אני אומר, יש תרמיל ועם זה אתה חי. כאילו, איבדתי את החבר הכי טוב שעוד לא יצא לי להכיר. חוסר והזה זה לא רק מזה שהוא לא קיים, אלא על כל מה שהפסדתי. כל מה שהפסדתי מזה שהוא לא פה. זאת אומרת שכל חוויה משמעותית בחיים ועד היום. אני כבר לא מביאה את זה לקבר מאז שמישהו רוקן 20 שנה של אבנים שמה, אבל בבית, מכל חופש, מכל טיול, אנחנו אוספים אבן תמיד, זה בקבוע, ויש לי כבר ערימה אפילו בבית, שכל חוויה שאני עוברת בחיים... ביום שישי האחרון הבאנו 2 אבנים בים המלח, שהיינו בטיול בים המלח, הבאתי אבנים, עד היום. בעיקר תודה. תודה רבה על כל מה שהוא נתן לנו, על הערכים שלו, על זה שהוא חבר אמיתי, שהוא בא לעזור לחבר שהיה צריך באותו רגע את העזרה הזאת. הייתי מכבד אותו ואומר לו תודה רבה על הכל. השבוע הלכתי עם חברה והספרתי לה שאני הולכת לזה, ואמרתי כזה, אני מאוד אוהבת אותו. ואז היא אמרה לי, איזה כיף שאת מדברת בהווה. אז אני אוהבת אותך, אופיר. אני אתעלה באילנות גבוהים, אני אגיד, חבר אתה חסר. במיוחד ממה שכל המדינה הזאת עוברת בשנתיים האחרונות, אופיר היה איש של חיבורים, שזה בדיוק מה שחסר לנו היום. שיקח את כל הקצוות ואת כל המילים והזנים השונים שיש פה ויאחד אותם. אנחנו חיים יותר חיים ממה שחיים עם אופיר, ועדיין הנוכחות שלו, אני חושבת שהאהבה שלנו עליו והחיבור איתנו, זה חיבור שנוצר גם בלי שום קשר מתוך הפנימייה וזה, אבל בעצם החיבור הזה מלווה כל השנים האלה. זאת אומרת, גם שהוא כבר כאילו 30 שנה, וואו, זה מלא זמן. כאילו אני מרגישה שהוא כל הזמן איתנו. בית הכנסת הוקם על ידי הקהילה שגרה פה באזור פה בשכונה. הקהילה הזאת התארגנה והתחילה להתפלל ביחד. אופיר היה איתנו, התפלל איתנו כל שבת, גם כשהוא היה בצבא. הוא בא, התפלל איתנו והיה חלק מהקהילה, חלק מהילדים הגדולים. אחרי מותו, הקהילה התחילה לבנות את בית הכנסת, ופה זו ההזדמנות להודות לקהילה על ההחלטה שלהם לקרוא לשם בית הכנסת נחלת אופיר. באמת תודה חמה לקהילה. מאז הקמנו את בית הכנסת, ועם השנים אנחנו הולכים ומשדרגים אותו. יש לנו פה, הקהילה הזאת קהילה מאוד חמה, מאוד נעימה, מאוד עוטפת. ולנו זו זכות גדולה מאוד להיות חברי הקהילה.